תקלידי את הקוד כמו שאנחנו מקלידים של התינוקיה. А можно выходить? С ребенком? Нет, חבר'ה, בבקשה, לצאת, בבקשה. מה? תכף יוצאים. תכף? מה זה תכף? דקה או שניים. דקה או שניים. דקה זה כן. תכף אני לא יודע מה זה. אני רוצה מקום פה. הן פה עומדות מסתכלות עליו, פה, אני לא מוצא את זה, פה. אני רוצה מקום קודם כל, שהם יצאו... הוא עושה מקום, הוא עושה מקום. טוב. אני מטוען, תמונו. תודה רבה.